איזה חג לי, איזה חג לי, חג יחיד ומיוחד לי, גם השמש מאירה לי היום פי 10. איזה חג לי, איזה חג, אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח, השמחה פה עד הגג. איזה, איזה, איזה חג, איזה חג לי, איזה חג. הפרחים, האור, היין, הדמעה בקצה העין, החולצה הלבנה, חג היום בכל פינה. איזה חג לי, איזה חג, יום של חג כמו יום הולדת, שיר בלב ואור בחדר, מי שבא ברוך הבא, חג נפלא תודה רבה. איזה חג לי, איזה חג, איזה חג לי, איזה חג.